עוד דבר מטורף שרדבול עשו, הם העלו בן אדם בעזרת קפסולה שעלתה לאטמוספירה, ובאטמוספירה האדם הזה היא שם בגובה של 127,852 פיט, תחלקו פשוט ב-3 אם אני לא טועה, הוא קפץ והמתקן הזה פשוט פתח את המצנח שלו ובן אדם צנח, לדעתי זה איזשהו סי גינס משוגע, הנה לגובה של 39,000 מטר, 39,624 מטרים, זה פשוט מטורף. והנה הקפסולה הזאת, ממש זאתי, זאת הקפסולה הספציפית שהבן אדם קפץ ממנה. וואו, פשוט ישב שם עם כל הציוד הזה שמצלם אותו וקפץ ונשאר בחיים. 40,000 מטר, פסיכי, פסיכי לגמרי. הנה אפשר לראות כאן ממש את הדבר הזה בפועל, לראות אותו קופץ. מטוס משייט, אם אני לא טועה, באזור ה-30,000 רגל, 30 או 40,000 רגל. אנחנו מדברים על פי 4 כמעט, פי 4, הדבר הזה שאתם רואים מול העיניים שלכם עלה לשמיים פי 4 מבחינת גובה. יש שם, אפשר לראות כל מיני כפתורים, ויצא כמו בן אדם רגיל וקפץ. ויש לנו פה את מדהים, וככה לקינוח, הנה החליפה, זה בדיוק החליפה הזאת, חליפת חלל לכל דבר ועניין, מדהים. יש לו מכל חמצן, מצנח, מצנח ספייר, חליפה מיוחדת שלא יקבל גוויות קור, ממש מערך שלם, מלאכת מחשבת, והכל של רדבול. הנה כאן יש את כל האינפורמציה שאנחנו צריכים לדעת. יש לו מצפן, מימד גובה, מערכת חמצן, ומה עוד? Oxygen Supply House, יש לו עוד מערכת חמצן. קיצור, מדהים. אפשר לבוא לראות פה, הנגר 7, זלצבורג. שווה לראות.